בני האדם מייצרים בגדים ועונדים תכשיטים כבר 100,000 שנה. עוד לפני שהתחילה התרבות הכתובה, תכשיטים ובגדים שאנחנו בחרנו ללבוש הפכו לחלק מהתרבות שלנו. התכשיטים ופרטי האופנה שאנו מעניקים ליקירנו ועונדים הם ביטוי לאמירה אישית, ולכן עדיף שהם יבטאו אמירה באמת אישית. תכשיט בעיצוב אישי או בגד ייחודי בסגנון שנדיר מאוד למצוא דומה לו. למרבה הצער, הרוב התנתק מהאמירה האישית ורוכש היום תכשיטים ובגדים בעיצובים גנריים. כן, הם יכולים להיות יפים ואיכותיים, אך אני תמיד מעדיפה תכשיט או בגד עם נשמה ואמירה, וכמובן הידיעה שהוא one of a kind, ולא איזה טיליון או סמלה שחצי מהבחורות שאני פוגשת בפתיחה כזו או אחרת ינפנפו בהם. דווקא בתקופה הלא פשוטה הזו, כדאי לחזור למקורות ולמעצבים המקומיים המדהימים שיש לנו בארצנו הקטנטונת. אם גם את רוצה תכשיטים שהם one of a kind, ובגדים שיבטאו אותך באופן ייחודי יותר, בטוטל לוק מושלם וייחודי, כדאי שתציצי בעבודות של יעל אריאל. כל תכשיט ובגד שהיא מעצבת הוא יצירה ישראלית חד פעמית, בדיוק כמונו.